אני שולה אלון, בת 71. היה לי המון בעיות בשיניים. הלכתי להרבה רופאים. איזה 3-4 פעמים רופאים החלפתי, והם לא הצליחו לעשות את מה שפה עשו לי. אני מאוד מרוצה. עשו לי שיקום פה, היחס, הכל, העבודה וההחלמה. אני מביאה בעצמי פה אנשים שיראו איזה עבודה נהדרת שיש כאן. לפני שהגעתי לפה והכרתי את המקום, היה לי מאוד בעיה עם השיניים. היה לי דלקות, לא יכולתי לאכול, היה לי מאוד קשה, פחדתי אפילו לחייך. הגעתי לפה, היום אני בן אדם אחר. היום אני מחייכת, היום אני מאושרת. אני הולכת בחוץ, כולם שואלים אותי, מי עשה לך את זה? ואני ממליצה לבוא לכאן, שבאמת, כל מי שיבוא לפה יהיה מרוצה. הוא יגיד לי תודה שהבאתי אותו לכאן.